גניה? אולי אפשר להעביר את המלח? סליחה? גניה? אולי אפשר להעביר את המלח? מה אתה נובח? מה אתה תוקע? סליחה, גניה! מה אתה צועק עליי כאילו הייתי כלבה? מלח! צועק! פותח פה גדול! ראינו כמוך, גבר, מאוד קטן, מאוד רך ולא נוקשה. פותח פה, וסליחה גניה, ואולי את מוכנה, ולהעביר את המלח, רך וקטן ולא נוקשה. זה מה שזה, ולא את המלח, גניה. מלח, את המלח. מה? את המלח הוא אומר לי? כל זה שמזדקף. אבל מתי בכלל בפעם האחרונה יזדקף לו? חודש אחרי החתונה כבר לא יזדקף לו. אז גניה הוא אומר לי שבמשך השנים הוא לא יכול? את זה הוא לא אומר. ואולי אפשר להעביר. את זה הוא אומר. וסליחה גניה הוא אומר. כל הנשים שלו מפעם צוחקות. אומרות אין שמה, זה מה שיש שם, ולא גניה אולי תעביר לי. אנשים יודעים? לא, אנשים שומעים רק את המלח. הכי קל להגיד את המלח. במילא, רך וקטן, ולא נוקשה, ולא מזדקף, ואין שמה, אבל גם לא נקי בכלל. זה מה שסליחה גניה, ואולי את מוכנה. מטפטף בתחתונים כמו תינוק. פשוט לא שולט, כי צוחק כל הזמן משטויות כמו אידיוט. ולהעביר את המלח? מה? ואני צריכה לכבס? ואם כבר מצליח פעם ב-20 שנה להזדקף, שופך מיד על המקום. את זה יודעים? לא יודעים. חושבים סליחה גניה, ואולי את מוכנה. זה מה שחושבים. אבל על המקום שופך. כי צריך תמיד פיפי דחוף. כי צוחק כל הזמן כמו אידיוט. ויושב כאילו כלום, כאילו לא, כאילו כן, כאילו סליחה גניה, וזהו. זה לא הולך ככה. סליחה גניה, את המלח. לא חייתי, לא נהניתי, לא סיפוק, לא אהבה, לא תאווה, לא גבר, לא אישיות, לא שותף, לא ידיד, לא דיאלוג, לא השכלה, ולא הומור, ולא קסם. לא הצלחה, לא מעמד ולא כסף. לא סגנון, לא צורה. גועל אחד גדול. באמת לא נחוץ את המלח.